אחרונה. אם עכשיו הרגע אתה לא נותן לי ולחברים פה להיכנס, אתה פשוט לא ירושלמי. הראיתי לו, מה אנו אומרים חבר'ה? הראיתי לו, בטח. כן, כן, אתה לא ירושלמי. זה הכל, תדע לך. רגע אחד. אני לא ירושלמי אמרת? בוא אני אספר לך לרגע אחד כמה אני כן ירושלמי. לפני כמה שנים שהייתי בחור צעיר, בערך בגילכם, יום אחד יושב בבית ומקבל טלפון. אני אענה, זה בסדר. הלו? כן. מה אתה אומר? עכשיו, אני שנייה אספר להם. בטלפון היה בן אדם מאוד חשוב בשם מוטה גור, בטח שמעתם עליו, היה מפקד גדול בצבא, אומר לי מוטה תגיע זריז לבית הכרם. מוטה, מה לי ולבית הכרם? עכשיו? טוב, הייתי צריך לעזוב הכל ולהגיע לבית הכרם. נפגעתי לבית הכרם, טוב, אני נוסע לשם, אני והחברים שלי הצנחנים, מגיעים, מסדרים את הכל, מקבלים, מסדקים, מקבלים בזה, רושמים, חותמים על נשק, חגור, מחסניות, עניינים, אני יושב פתאום לא מספיק לקלוט, אני עם חבר שלי בקומנדקר. יושב את הקומנדקר, אני אומר לחבר שלי, תגיד לי, מה נסגר איתה? אני בן 22, לפני דקה סיימתי צבא, כבר קוראים לי, כבר מילואים, מה זה? אני לא מספיק לחשוב עוד פעם, ואני מוצא את עצמי, יחד עם החברים שלי הצנחנים, רצים ליד החומות של הכותל המערבי. אני רץ איתם, ומה זה מפחיד? באמת, מנסה לא לפחות, ותוך כדי כדורים של ירדנים שורקים לנו מעל הראש, קשה, ופיח. בקיצור, אני מסתכל שמאלה, אחד החברים שלי תפס רימון, נתן מזל פיצוץ באזור שער האריות. אנחנו רצים פנימה, מתקרבים, בום! פתאום אחד החברים שלי נפצע. אני מנסה לרוץ לעזור לו, ואומרים לי, תמשיך ישר. אנחנו ממשיכים ישר, ואנחנו צריכים לשמור על קו ישר כל הזמן, וחוטפים את הכדורים מכל מיני כיוונים. ואז אנחנו, בום, פורצים את שער האריות, ומתקרבים, וברחוק אני רואה את הכותל. אני זוכר את התמונה הזאת, כמו לפני שנייה, הכותל, והר הבית, ואז פתאום הכל נמחק לי, מה עשינו שם? מה דיברנו שם? פתאום אני מוצא את עצמי בבית חולים, לבד. אני לא יודע איפה אני פצוע בכלל. אני רק שומע צעקה אחת שמאותו יום היא לא יוצאת לי מהראש שלי כל הזמן. הר הבית בידינו. אז אני נפצעתי שם, איבדתי חברים. היום אני מאבטח פה, שאני ל-20 שקל לשעה. אני יושב פה עם ההפקודה שלי ואחד לא יודע מי אני בכלל. באיזה זכות אתה בא ואומר לי דבר כזה? אני כמעט מתתי בשביל העיר הזו. אני לא ירושלמי? אם אתה אומר שאני לא ירושלמי, אז באמת תסלחו לי, אבל אף אחד פה לא ירושלמי, אף אחד. סעו מפה בבקשה. אדוני המאבטח, איזה סיפור. אני מצטער, לא ידעתי שאתה ככה נפצעת ואתה מהמלחמה זה, אבל אנחנו מאוד מצטערים, באמת אנחנו באנו בכוונה טובה, סך הכל אני חייב להיכנס, לשים שם איזה פתק או משהו, תעשה לי טובה, אתה יכול בבקשה נו באמת, כבני, מה עכשיו הזמן לריב? נו, התנהגתם יפה כל הדרך, הכל היה בסדר, מה עכשיו אתם רבים? אני לא מבין, מה יש לכם להתעצבן? רגע אחד. אני ישבתי פה ושתקתי כל הדרך. כשהבחור הזה החילוני אוכל מה שאוכל טרפויס ושותה ומדבר רבלדים ושטויויס, השם ירחם וישמור ויצל אותו. הבחור הזה, הברסלבר, יש לו אורות כלים אין לו, הוא לא יודע הלכה, אני דיברתי איתו, הוא חזר בתשובה לפני 10 דקות, הוא כבר כולו אומן, רביני, רביני, מה אתה מדבר, מה אתה מצבל, בלבל לי על אומן בראש השם, לא רוצה לשמוע. אז זה הבית"רי לא מדבר בכלל כזה שייגץ, השם ישמור. הלוואי היה לי את המסירות נפש שיש לו לבית"ר, הלוואי היה לי לגמרא, הלוואי. אני יושב וסויפק. אבל כשאתה תבוא ותגיד לי שחס ושלום מי שזה צד להאמין שאולי אני לא ירושלמי, אדוני, הסבא של הסבא של הסבא של הסבא של הסבא של הסבא
אני יכול להמשיך ככה שנים, שלי, גדלו פה בירושלים. כל החיים שלי, אני כל החיים שלי הולך מהשטיבלח, זיכרון מוישה, לכותל. מהכותל, זיכרון מוישה, כותל, זיכרון מוישה. אתה בא ואומר לי שאני לא ירושלמי? אתה פעם בחיים שלך ידעת מה זה ירושלים? אתה הלכת פעם לקבר שם של דוד המלך? אתה פעם הלכת פה למקווה? אתה פעם הלכת לראות מה זה זיכרון מוישה בפנים? אתה פעם הסתובבת בינינו? אנחנו שחורים בשבילך, יש בצד! אל תעברו בשבילנו, לא עושים צבא, לא זה, אנחנו מויסרים נפש! מדברים על הקדישה והטהורי והשמחה והאמונה של עם ישראל. מה, אתה לא מתבייש? אני לא ירושלמי? בושה וחרפה, הוצאת אותי מהכלים. אם אני לא ירושלמי, גם אתה לא ירושלמי. בושה וחרפה. שקץ אחד, בסדר, אדוני החרדי. הוא אמר, מה הוא מרגיש? מסכן, מה אתה רוצה ממנו? נו, אוי, באמת. לא סיימנו איתך, עכשיו גם החילוני מתחיל. אדוני החילוני, באמת, אני מבקש ממך, אתה התנהגת באמת, אולי הכי יפה עד עכשיו. למה דווקא אתה צריך לעשות בעיות? אני לא מבין. מה זה מעצבן אותך? מה זה קשור אליך כל מה שקורה פה? בטח שזה קשור עליי כאילו. אני יושב פה וסופג את כל הריקושטים מכולם. החרדי הזה פשוט עסוק בעצמו. הוא לא רואה אותי, אני לא בן אדם בשבילו, אני כאילו כמו איזה חתיכת חלל באוויר. וואו, זה נתן לי רעיון, כאילו איזו עבודה שאני יכול לעשות, זה פרויקט. אבל anyway, ככה הוא נראה לי כמו, כאילו, הוא לא מתייחס אליי, הוא לא מדבר איתי. אני מנסה לשאול אותו שאלות על משמעות החיים, והוכיח לו שאני אתאיסט אמיתי. הוא לא רוצה לדבר איתי. וזה, הבית"רי הזה זורק עליי, תפסיק עם הגרעינים שלך, אוקיי? אנחנו ממש על סף פיצוץ, הוא ואני, כי הוא חתיכת ברברי, זה הכל, זה מה שיש לי להגיד לו. מעניין אותו רק כדורגל, וזה הכל. וזה הכי גרוע, זה קופץ וקופץ וקופץ, ודווקא כשאני בא לדבר איתו, הוא אומר לי, תטוס לאומן. כאילו, מה עובר עליך, בן אדם? תטוס אתה לאומן. אתם מדברים על ירושלים ואתה אומר לי שכאילו, אני לא ירושלמי, אז יוהו, חבר, בוא תן לי לספר לך משהו על כמה אני ירושלמי, אוקיי? אני גדלתי והתחנכתי פה בירושלים ימימה. ואני גדלתי פה ולמדתי בגימנסיה, אחרי זה אני עושה כל מיני דברים בבצלאל, אוקיי? פרויקטים ודברים מדהימים, בעיצוב תעשייתי וכל מיני מוצגים ומיצגים ודברים כאלה, אוקיי? כל החברים שלי, כולם פשוט עברו לתל אביב. מזמן. ואני עדיין בעיר הזו, למרות שאין פה ים, כי יש פה תרבות, אוקיי? כי יש פה מוזיאונים, אוקיי? כי יש פה ארכיטקטורה